כן, אז מה קורה חברים? הגעתם לעוד סרטון שלי. כפי ששמתם לב, אולי שיניתי את השם שלי לשלב רויאל, לשלב גיימינג. אני הולך לעלות סרטונים רק על משחקים, לא רק על קלאש רויאל, על משחקים אחרים. אז היום אנחנו משחקים בדרימלינג. הייתי באמצע משחק, אז בואו נמשיך אותו. אני לא רוצה להשוויץ, אבל אני אפילו יכול לומר שאני די טוב בזה. אני יודע שזה די משחק קל, אבל בוא נאמר שגם המחשב יכול להפקיע לך גולים. ואם זה יהיה גול... זה גרוע. רגע. נו, גול. כן, איזה יופי. טוב, גול ראשון. 54 שניות של סרטון וגול ראשון. טוב. אני אעשה פה איזה 3-4 משחקים. וזהו. מי שלא מכיר, אני הולך לעלות סרטונים רק על 4 משחקים, כמו שראיתם אולי בתמונה של הערוץ שלי. מי שלא מכיר קלאש רויאל, כולם מכירים את זה. אני הולך לעלות על דרימלינג, מה שאני מעלה עכשיו. גאנס אוף בום למי שלא מכיר. וגם הדבול, המשחק כדורגל של האונליין, של הכדורגל ראשים. טוב. וואי, זה התקפה. טוב, סתם המשחק כבר, אז לא אכפת לי. טוב. נגמר המשחק 3-0 לי. בואו נתחיל עוד משחק. אם אתם רוצים עוד סרטונים, סתם דוגמה בקלאש רויאל של ניבוי תיבות, או איך אני אסביר לכם מדריך של איך להשיג גביעים, או צ'יטים אם אפילו אתם רוצים, תנו לייק לערוץ וסאב, תכתבו בתגובות, ובואו נתחיל עוד משחק. סבבה. אני השחור לבן אדום. התחלנו כבר התקפה. בוא נבט ורחוק. מה? לחצתי על הפס בטעות. סבבה. וואי, הוא עשה טעות עכשיו. אני יכול לשבע לכם שהוא עשה את אחד הטעויות שלו עכשיו. איך? מה אני עשיתי? טוב. בוא נמשיך. נמסור לו. איזה יופי, וגול. כן. איזה גול יפה. סבבה. טוב. בואו, אני סתם אשאר הצעה שאני הולך לגמור את המשחק הזה ב-4-0. וואי, לא אופסייד, נכון אופסייד? ידעתי. טוב, לא נורא. אם אתם רוצים גם תכתבו לי בתגובות אם אתם רוצים שאני אעלה גם סרטונים על GTA, אם רק בא לכם. אם לא, אני אמשיך לעלות סרטונים לפי מה שאני חושב להעלות. וגול יפה. סבבה. טוב. אני רק רוצה להמליץ על ערוץ של חבר שלי. אני לא יודע אם חלקכם מכירים אותו, אבל קוראים לו בונגבי. וזה ערוץ ממש טוב. אז כדאי לכם. בואו אני נגביה לו. איזה יופי. נכון, זה אופסייד. לא אופסייד. לא. היה לי כזה הזדמנות, אבל שלי סבבה. אני אתן קטנה פה, הוא מרים. כן. טוב, לקחתי לו את הכדור, ואני מוכן, אני יכול להישבע אפילו. עכשיו. ושם. מה? אוי, מה זה? איזה גרוע. טוב, אמרנו שאני מסיים את המשחק 4-0, נכון? 2 גולים מחצית, 2 גולים מחצית. אולי 3? איי.
וואי, זה היה יפה, אבל גם היה אופסייד, אז לא היה גול. טוב. בואו נקווה שנכניס שתי גולים, ואם יצאתי מלך והצלחתי לנבא את זה. טוב. בואו אחורה. שום פס, נרים אליו. לא. זו לא. תגיע. תיבט. איזה יופי. טוב. בוא נמשיך. לדעתי זה יהיה המשחק האחרון שלנו, כי אין לי כבר כוח. אני רק אומר רק תכתבו לי בתגובות אם אתם רוצים, מה המשחק הבא שאתם רוצים שאני אעלה, גאנס אוף בום או וואי, זה הקרוב, או הדבול. נראה, קדימה. יש פנדל. פנדל. יאללה, גול. איזה גול. טוב, 4-0. דקה 59. נראה לי יש 6-0. 5. בואו לא נגזים. טוב, לקחתי לו את הכדור. יופי. הוא לקח לי, אני לקחתי לו. אני לקחתי לו. וואי, זה היה קרוב. איזה שוער יש לי. תינגח. לא, טנגליץ', לא. מה קרה עכשיו? וואי, נתנו לי כזאת התקפה טובה. טוב, תמסור לו. וואי, איזה יופי. לא שמתי לב מה אני עושה בכלל. טוב, תיבט. יש! איזה יופי. איזה גול, יאללה. טוב. בוא נמשיך. אני אומר 6-0 אפילו. זה לא היה הגזמה מקודם. אז לא נורא. טוב. תרים לו מהאוויר. תעבור אותו. טוב, תמסור. לא. תיקח לו. הם לא עוברים את החצי עכשיו. וואי, זה גרוע, יצאתי עכשיו. טוב. יופי. מה יש לי? אוי, זה שחקן טוב. טוב, יש לי פה התקפה טובה, דקה לסיום משחק. אם זה גול. האם זה גול? לא. בסדר, 5-0. גמרנו משחק. קיבלנו 27 גול. חילוני בקלאס רויאל שקל. טוב. אתם רואים את זה? יש פה שחקן נסתר. זה אומר שאתה לא יודע איזה שחקן אתה הולך לקבל. אתם אומרים כדאי לקנות? וואו. טוב. אין לי מספיק כסף לכל מי שמציעים לי פה. אז בואו נקנה את זה על החיים ועל המוות. טוב, הוא מפורטוגל, 77 רייטינג, זה בסדר. זה לא טוב, אבל זה בסדר. טוב, בואו אני אכניס אותו לקבוצה שלי. איפה הוא? הנה. בואו נכניס אותו במקום... מחליף. טוב, אז עד כאן הסרטון. מקווה שנהנתם ויאללה.